שלום. בשמיני למרץ חוגגים בעולם את יום האישה הבינלאומי, ובעצם יש כאן את חודש האישה הבינלאומי. המועד הזה מזכיר לי את מה שאני חש כל השנה, אהבה לבת הזוג שלי, שהיא בעצם מתנת אל. אין דבר יותר טוב ממה שקרה לי מאז שנפגשתי איתה. החיים שלי השתנו מזה שנתיים וחצי. אני מודה לשכינה שנתנה לי את המתנה הזאת. אני מודה לרינה שאפשרה לי להיכנס אל תוך חייה. אני מודה לרינה שעושה הכל בשבילי, תומכת בי, מפרגנת, מחזיקה לי אצבעות במבחנים קשים. אני מודה לרינה על הבישולים המדהימים שהיא עושה, כי היא שפית בנשמה. אני מודה לרינה על אהבתה. אני מודה לרינה על היותה בת הזוג שלי, על היותה חברה שלי, על היותה האישה שלי, על כל מה שהיא עושה למעני. ואני אחזיר לה ומחזיר לה כפל כפליים, כי כזה אני, שחור ולבן. אין אמצע אצלי. אצלי האהבה היא אהבה אחת ויחידה. כן, רינה, אני גבר של אישה אחת, ואת זו שנבחרה. שיהיה לך יום האישה שמח, שיהיה לך חודש האישה שמח, שתהיה לך איש שנה של שמחה לצידי וביחד איתי, לשני גלגולים לפחות. רינה, אני אוהב אותך, שכל משאלותייך יתגשמו, ואני תמיד אהיה שם להגשים אותם. אוהב אותך, רינה.